כתב אישום חמור הוגש הבוקר לבית המשפט המחוזי בירושלים נגד אליאור חן. מוסווי רצון שהגענו ליום הזה אחרי שנה וחצי מאומצות של להביא את אליאור חן לדין לאחר שהוא נמלט מארץ לברזיל עם חשיפת הפרשה. כתב אישום שהוגש היום הוא כתב אישום חמור מאוד שמייחס עשרות של עבירות של התעללות, תקיפת קטין, הגורמת חבלות וחבלות חמורות, ואנחנו מקווים שאנחנו נצליח לנהל את הדיון הזה במהירות האפשרית ובעצם לסיים את הפרשייה הזאת, ובבית המשפט אנחנו מקווים שאמר את דברו בסיום ההליך. כתב אישום אינו מחדש דבר, זה מחזור של דברים ששמענו בשבועות האחרונים, ואנחנו מברכים על הגשת כתב אישום מכיוון שסוף סוף נוכל להתמודד עם הטענות המופרכות כלפי אליאור חן. מי שכונה הרב המתעלל מואשם בשמונה סעיפים שונים של התעללות ותקיפת קטינים. בין היתר נטען כי חן שרף ילדים, הכריח אותם לאכול צועה ונעל אותם במזוודה ליותר מיממה. אלוקי את אח שלי כמו אדם עדין נפש, לא מסוגל לגעת בזבוב, בדברים מפורסמים, וכל החברים שלהם מעידים את זה עליו. הכל התברר בבית המשפט, כל השקרים האלה, זה תיק של תקשורת, שתקשורת נפצה מעל לכל הגבולות שאפשר. אני מאמין באמונה שלמה שהוא לא עשה את הדברים. זה הכל הזוי של הפרקליטות. שוב יעקב, מה עשית בבית? ארגז כלים שלי פרצו אותו, לקחו משם את הזיכויים שאני הסתלטו, שכושרת הצינורות לקחו אותם שמו על השולחן. לקחו מפתחות צינורות שמו על השולחן. וצילמו הנה, בזה הוא התעלל. זה הכל שקב כזב. אז מה, תפרו לו את זה? ודאי, ועוד איך. אבל למה? למה שעשו לו כזה דבר? לא יודע, אולי בגלל שהוא חרדי. והפטישים? אין מושג. אליאור הוא ילד נפלא, הלוואי והיה בכל משפחה בישראל ילד כזה. אז היינו הרבה אחרת.